את יונתן גפן. שוב, מה העניינים? תודה רבה. שלום לך וברוך הבא קודם כל. ברוך השם. תודה. מה שלומך לרגל כל הנסיבות המרגשות שעופפות אותך? זה ממש נהדר, זה כמו אלה הם חייך, אבל אני עוד לא מת, אז זה מאוד מודד. זה באמת כמעט, לא, זה לא, לא נזכור פה את כל... קשה, במסגרת הזמן. נתחיל מזה שהסיבה הבסיסית שאנחנו נפגשים, מעבר לחיבה עמוקה, יחסים של שנים, וכישרון מצדך לא מבוטל. תודה. בבקשה. אנחנו נפגשים בהקשר לספר הזה, שהוא ספר שיצא לפני כחודש, חודשיים. חודש, חודשיים, בדיוק, זה. בדיוק. כן? בדיוק חודש, חודשיים. כתוב פה... איך אתה יודע בדיוק חודש, חודשיים? יש לי... זה שעון פנימי, תקרא. שירים שיונתן אוהב במיוחד. מה זה הספר הזה? זה מכל ספרי הילדים שלי בחרתי את השירים, נגיד, האהובים עליי במיוחד, וגם השירים שהייתי קורא אותם מדי פעם באיזה ערבים, שירים שמייצגים אותי, או אותם. זה לפי טעמך, השירים? השירים לפי טעמי, וגם בוא לא נכחש, זה די מסחרי להוציא מדי פעם קולקציה של מחבר. יפה. אני לא רוצה... גם זמרים עושים את זה, אתה יכול לראות. אתה צוחק. לפעמים, פה ושם, חייך. פה ושם אומרים... לקט? נוציא לקט, אוסף חדש. זה מזעזע אותי. גם בטלוויזיה זה קורה. שבוע שעבר. היום אני לקט. לא, היום אתה לא לקט, אתה בחי. אגב, משמאלך, הכבשים האלה זה של מנשה קדישמן, זה ציור יפהפה לדעתי. דומה לשווארמה קצת. אוקיי. מנשה לא ישמח, אבל אני לא רוצה. הציור באמת מקסים בעיניי. אני שלי אומר, אני לא רוצה פה בלגן. הציור נהדר בעיניי. כמו כן, את כל הספר הזה מלא, זה ספר שירי ילדים, וכולו מלא בציורי צבים. יש פה אחד, למשל, שצייר אלדד זיו. חבר שלך. יש לך שעה? איך הכרת את אלדד? בנסיבות חשודות, אבל הוא חבר מאוד טוב שלי, הוא ביים את ההצגה שלי, נום העמק. והסתבר שלפני 15 שנה, או 20 שנה, כשאני ישבתי וכתבתי את השירים האלה, האיש ישב בניו יורק וצייר צבים. בלי קשר אליך. בלי שום קשר למדינה. הוא חובב צבים ידוע, אני הייתי צבים. בביתו, יש לו מאות ציורי צבים. כן, את מה שהוא עושה לצבים אתה לא יכול לשער. לא, זה ציורים, זה לא... כן. עכשיו, זה יפה שמה שהוא עשה לפני 15 שנה התחבר למה שאני עשיתי, ודני קרמן, שהוא חבר משותף, הוא ערך כל שיר לפי צב, שיר שיר וצבו, כמו שאמרו רבותינו. יפה מאוד. ואלדד אגב עכשיו... עכשיו הוא מביים עוד הצגה שלי בתיאטרון הקאמרי, אני יכול לדבר על זה? קצת. הקפריסין. זה השם של הצבים. אתה יכול טיפה יותר. מה זה הצגה ביוונית? זה הצגה שמבוססת על ידע יווני, לא סתם. זה הצגת קפריסין, זה מדבר על זה שאנחנו תמיד נוסעים למזרח הרחוק, לניו יורק. לא ניסע לקפריסין. כלומר, אנחנו לא רואים את מה שהכי קרוב אלינו. זה סיפור על זוגות שהרבה פעמים לא רואים את מה שהכי קרוב אליהם, והעיניים שלהם רצות רחוק. יפה. אתה אוהב את זה? אני אוהב את התיאוריה הזאת. תודה רבה. במיוחד שזה בקפריסין. ובקאמרי. ובקאמרי בעוד כמה זמן? אני מניח שבסוף מרץ, תחילת אפריל, זה יהיה על ה... בדיוק, בסוף מרץ, תחילת. רציתי לשאול אותך שאלה אחרת, שבאמת מסקרנת אותי ולא ידעתי אותה עליך. אתה כותב, כתבת עשרות, נגיד, שירי ילדים. את הספר הראשון של שירי ילדים כתבת כשהיית קצין. היית צעיר, היית בצהל, לא? כן. לא ידעתי את זה. זה כל מה שרציתי להגיד. יופי. יאללה, להתראות. ביי. ביי. עובדות שלא ידעת על יונתן גפן. אז לא. 20 דברים שלא... איך קצין קרבי, היית בצנחנים, אתה... העניין הוא שהייתי קצין, עדיין הייתה לי ילד... סליחה, אחות שהיא בת 4, והייתה ילדה די בודדה משום שהיא נפטרה. ואז הדרך שלי להתקרב אליה היו במכתבים. וכל מכתב שכתבתי גם מהצבא ואחר כך בלונדון, היו השיר שכתבתי לענת. ואחר כך זה נהפך לספר שקוראים לו שירים שענת אוהבת במיוחד. וזה היה עוד לפני שהיו לך ילדים. כן. אז מה יצר אצלך את ה... איך בן אדם, בכל זאת, בצבא, חוץ מאחותך... אני אומר שבצבא אני כתבתי שירים כי זה שמר על שפיות הדעת שלי. כן? כן. היה לך קשה בצבא? היה לי מאוד קשה ומיותר בצבא. אבל אתה רצית ללכת לצנחנים, לא היית ג'ובר. לא, אני רציתי. במקום שגדלתי במושב, זה כולם. לכולם יש אופניים, לכולם יש שפם, וכולם הולכים לצנחנים.
ומי שהולך להיות טייס הוא ג'ובניק. יפה. אתה בכלל לא אוהב לגור מחוץ לעיר. אני גרתי שנים רבות מחוץ לעיר ואני שואף לגור. גם מחוץ לארץ. אתה מן נהלל, לא? במקור אני מהעיגול. מאיפה? מהעיגול הזה, כן? העיגול זה נהלל זה עיגול. אה, שכביש הזה ש... עושים איזה הרבה עניין שזה עיגול, אל תעסק, תגיד עיגול, תגיד עיגול. העיגול הנהלה לי. כן. יש לך טור שבועי במעריב. אגב, בכלל אתה עושה, לא נעים לי, זאת אומרת, נעים, למה לא? אתה כותב טור שבועי במעריב, כותב פזמונים, ספרי ילדים, 9 ערבים על הבמה. עשרה ערבים על הבמה. עברתי לתחקירנית 10, והיא כתבה 10. היא כתבה 9, אגב. אתה משתתף באופן קבוע ב"אין עם מי לדבר". תוכנית שאני צופה בה מדי יום ראשון, בעיקר כדי לדעת מה לא להגיד ביום שני. כתבת 3 מחזות, 2 רומנים, אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו. מה קורה? מה הכי טבעי לך? מה אתה הכי אוהב? תראה, אני קם ב-11, אז אני מספיק הרבה. אני חושב שאדם שהוא כותב, אז הוא כותב. הוא לא... זה לא אותו דבר, אם אתה מרגיש שאתה כותב, זה, אתה לא מחליט מה שיר ילדים ומה סאטירה. הכל הוא די דומה. זאת אומרת, חוץ מלכתוב צ'ק, שזה משהו שונה. זה שונה. כן, אבל... פחות פואטי. כן, אבל אני לא חושב שיש שיר שאני אומר, זה יהיה שיר ילדים. או... גם סאטירה ושירי ילדים זה שני דברים שבהם אתה שואל שאלות ולא נותן תשובות. בזמן האחרון בכתיבה בתור במעריב, כבר הרבה שנים, זה לפעמים סאטירי, לפעמים חוויות מלונדון. בעיקר אם אני בלונדון, כן. בעיקר אם אתה גר בלונדון. כי זה אידיוטי מתל אביב לכתוב חוויות בלונדון. כי הייתי שנה וחצי כמעט כתב מעריב בלונדון, אז הייתי... אידיוטי אם הייתי כותב מטל ברוך. אבל זה גם לא היה סאטירי, מה שאני מתכוון. זה בכלל לצחקה, כתבת על פאבים ואיך אוכלים ואיך שותים וזה. כן, כן. כמו... ולא קשה לך כל שבוע להמציא בטור... נורא, נורא קשה לי. אז אתה רוצה שאני אעשה את זה? אם לא קשה לך. אבל יש לי את על הראש פה, אתה יודע כמה... אז בוא נתחלף, תעבוד אתה עם המעריב, ולי יאזינו. יפה. בערבים, שמע, אתה באמת כל כך הרבה עשית, אני לא אספיק כלום. אוקיי. זה הכל. תודה. ב10 ערבים שאתה אומר שעשית, המון אנשים כאילו... לא אגיד התחילו אצלך את הקריירה שלהם, אבל התפתחו שם. גמרו. לא גמרו. ברוזה, דני ליטני, גרוניך, יעל לוי, אסתר שמיר. זה אנשים שעשית. יצחק קלפטר בזמנו עשית איתו. אני עדיין עושה אותו. כן? כן. אתה עדיין ממשיך להופיע? לא, לא. אני הפסקתי להופיע. אתה לא אוהב את זה יותר? לא. מה קרה? אני חושב שהייתה לי חסרת תשומת לב. עכשיו, אני לא צריך יותר תשומת לב. שהייתי צריך אז לעלות על הבמה ותראו אותי, הנה אני. עכשיו קיבלתי את תשומת הלב הראויה לי, ואני מעדיף לכתוב ושאחרים... אתה יותר רגוע עם זה. אני הרבה יותר רגוע בכלל. שמע, שני הילדים שלך כותבים. גם שירה, שירה כתבה ספר ילדים. נכון. Recently. פעם הים היה מרק. תגיד את השם ואת המחיר. פעם הים היה מרק. נו, אתה יכול לשיר, לצטט? 32 שקל. ואביב, כידוע, גם מתעסק במוזיקה וגם בכתיבת שירים. זה עושה לך נחת שהילדים שלך, שכל המשפחה איכשהו... מאוד מאוד. כן, זה מאוד מאוד מוצא חן בעיניי, כי הדבר הכי כיף בחיים זה לעשות מה שאתה אוהב. לפי דעתי 90% מהאוכלוסייה עושה דברים שהוא שונא בפרינציפ. כן, זה נכון. ואני חושב שגם שירה וגם אביב עושים דברים שהם אוהבים לעשות. וכשאתה, נגיד, רואה ספר, את הספר ילדים של שירה, אז אתה נזכר איפשהו... כן. יש איזה פלשבק? בוודאי, זה מאוד מזכיר את, איך שאני התחלתי. אם כי אני באתי מאוד מרחוק, מהעיר ומהצבא, להשתלב פה, והיא, היה לה כבר איזה קצת צלילה של, של דרך בתל אביב. יפה. אנחנו נמשיך לדון, נמשיך לשוחח בהכל. מתי נוח לך, גידי? חכה רגע, אני הערב, הערב. בסדר. רק תן לראות מה קורה כאן, אנחנו רואים עכשיו קטע קצר שצילמנו. בגן ילדים. אתה צוחק. לא, בך אלוהים. יו. איזה הפתעה. הבה ונצפה בקטע ונראה מה הוא קשור אלינו ומה אנחנו קשורים אליו. יודעים מי יהיה אותה רגע? כן. מי זה? משורר וסופר. משורר וסופר? מה, עוד אתם רוצים להגיד לי משהו על יונתן? הוא אבא של אביב גפן. אתם יודעים איזה שיר עם יונתן גפן כתב? כן. מי יודעת? מי רוצה להגיד? אני. תגידו שתכן, תתחילי ליאור ואחרי זה שירה. חוץ בין סוסים, ואיך שיר נולד כמו חצי. נכון. נומים וברקים בליל חולף כך. אני כותב על הילדה הכי יפה בגן, ואני אוהב שוקולד. אנחנו דור מזוין! אתה יודע מה זה משורר? איך ששר. מה הוא עושה משורר? לא יודעת.
קודם כל כותב משהו בשער, ואז הוא מתחיל לשיר את זה. צריכים לקחת פשוט דף, לצייר על זה מנגינה ולשיר את השיר. לוקחים עיפרון ואז מחברים שיר שמתחילים אותו. הוא כותב על דף את השירים ומשורר אחר הם מעתיק את המילים. אבל זה צריך להיות בחרוזים, נכון? תן לי דוגמה, מה זה חרוז? זה, נגיד אני אומר בננה, זה חרוז לננה. חלון בנון. שם חלון. גור כדור. דן מדן. לן בלון. תפוח הפה נהיה נפוח. בתיה התחלקה על הבתיה. נדב לו גב. נדב זהב. יפה, יש עוד? נדב חלב. איך שיר נולד, מישהו יודע? אני יודע. ספר לי, נדב, שנייה. בהתחלה זה כואב, שאחר כך יוצא החוצה, אבל ש... זה בעצם זה לא כואב, אבל שאולכים זה כיף. כי אז רואים את הארץ. איך שיר נולד, כמו פילה בהתחלה.